ברכיים כפופות מעט, סנטר לחזה, כתפיים רפויות, ואנחנו נזוז מצד לצד. דרך ציר האמצע נרקע בגב כף היד בשליש העליון החיצוני של שריר העכוז. ונעבור לעצם הזנב. נעבור עכשיו לצלעות התחתונות. ועכשיו שורש כף יד מתחת לכתף ויד שנייה בשליש העליון החיצוני של שריר העכוז. החלק העליון החיצוני בשליש העליון. היד העליונה ממשיכה מתחת לכתף, השנייה בעצם הזנב עם גב כף היד. תפיחה קלה עם גב כף היד, בעצם הזנב, ועם שורש כף היד בשקע שמתחת לכתף. ועכשיו נעלה עם היד התחתונה לצלעות התחתונות, היד למעלה בתחתית הכתף, בשקע שמתחת לכתף קדימה, עם כרית כף היד. ועכשיו היד העליונה אחרי העורף, התחתונה בשליש העליון החיצוני של שריר העכוז. היד העליונה ממשיכה אחרי העורף, התחתונה עם גב כף היד בעצם הזנב. ועכשיו היד התחתונה בצלעות התחתונות, העליונה אחרי העורף.
לתת טפיחה ולשחרר את היד. ועכשיו יד על בית השחי ויד שנייה אחרי הראש. בכל פעם להפיל את הידיים בלי שליטה. לשחרר את כל המפרקים מהכתף ועד האצבעות. ועכשיו נזרוק ידיים מצד לצד, להרים ידיים על הראש ולהפיל. דרך ציר האמצע. מי שמבצע את התנועה זה האגן. בלי שהאגן זז, הידיים לא עובדות. כל התנועה יוצאת מהאגן. ועכשיו אנחנו עם יד אחת קדימה, יד אחת אחורה באלכסון מעל גובה הראש, שכפות הידיים מופנות כלפי מעלה. באלכסון. לתת לידיים ליפול, באלכסון. כפות הידיים כלפי מעלה, האגודל מוביל את כף היד החוצה. ועכשיו, אותה תנועה, אבל במרכז. לפני הראש ואחרי הראש במרכז. כפות הידיים כלפי מעלה. ועכשיו, אצבעות כלפי מטה באלכסונים. באלכסון. כלפי מטה באלכסון. תת ידיים ליפול. באלכסון, אצבעות כלפי מטה. ועכשיו, אותו תרגיל, אצבעות כלפי מטה, אבל במרכז, לפני הראש ואחרי הראש. אצבעות כלפי מטה, במרכז. ועכשיו, כף היד מאחור כלפי מעלה, אבל באלכסונים. כף היד מאחור כלפי מעלה, באלכסונים.
שימו לב שכפות הרגליים לא זזות הצידה, הן מקורקעות חזק במרכז, כף רגל מול כף רגל. נמשיך עם כף היד כלפי מעלה, אבל במרכז. כף היד מאחור כלפי מעלה ובמרכז. ועכשיו כף היד לפנים כלפי מעלה באלכסון. כף היד כלפי מעלה לפנים באלכסון. היד שלפנים, כף יד כלפי מעלה, לתת לאגודל לסובב את כף היד. שימו לב שהתנועה נעשית מהאגן, אחר כך עולה לכתפיים ולידיים. ועכשיו, אותה תנועה במרכז, כף היד הקדמית כלפי מעלה, אנחנו במרכז. ועכשיו נחזור לתנועה הראשונה, ומכאן אנחנו נניף אצבעות, ידיים למעלה, אצבעות כלפי מטה, כולל העקבים. להרים העקבים עם ידיים ולזרוק. ועכשיו הזרת למטה, אגודה למעלה, להניף ידיים עם העקבים ולהפיל. זרת למטה, אגודה למעלה. לשחרר ממש מהעורף עד קצות האצבעות. ועכשיו ניקח ידיים אחרי העורף. כפות הידיים אחרי העורף, תוך כדי הנפת העקבים. ועכשיו אנחנו נעמוד עקב בצד אגודל במרווח של 20 סנטימטר בין כפות הרגליים. כשהולכים עם האגן קדימה, העקב אחורי עולה, האגן אחורה, כף הרגל קדמית עולה. ואצבעות כלפי מטה. אגן קדימה, כתפיים אחורה. אצבעות כלפי מטה.
ועכשיו הזרת למטה, אגודה למעלה. וידיים אחורה. אגן קדימה, כתפיים אחורה. אגן קדימה, עקב אחורי עולה. אגן אחורה, כרית כף הרגל הקדימית עולה. כפות ידיים אחורה. בין החליף בין הרגליים, עקב בצד אגודה ל-20 סנטימטר בין הבוהן האחורית לעקב הקדמית, אגן קדימה, כתפיים אחורה, להמשיך אחורה. ועכשיו לזרוק אצבעות למטה, שהאגודה למעלה זרת למטה. אגודה למעלה זרת למטה. ועכשיו אצבעות כלפי מטה. ונחזור לעמידת שיכון, כפות הרגליים מקבילות אחת לשנייה, ברכיים כפופות. נסיים כפי שהתחלנו, בתנועה רכה מצד לצד. לאט לאט נפסיק את התנועה, ולאט לאט נסגור רגליים ונעצום עיניים עם סנטר לחזה, כתפיים רפויות. נקשיב לתנועה הפנימית. לא להילחם שיווי משקל שלנו, להקשיב לו לאט לאט, עד שהגוף יחזור לרוגע, לשלווה ולהרפאיה. פה סגור לנשום עם האף, אם אפשר. אם לא, השאיפה עם האף, נשיפה מהפה. סנטר לחזה, קודקוד לשמיים, עורף ארוך. נפקח עיניים, נחזור לעמידת שיכון, כפות רגליים מקבילות, הבעונות נעוצות באדמה, ואנחנו נתחיל מלמטה למעלה. למטה זה אומר האזור של הנפש, החיבור עם האדמה, האזור של החומר, אם נקרא לזה בשפה היהודית, זה שתי הרגליים, טרן שוקין, נצח זה רגל ימין, הוד זה רגל שמאל, יסוד זה האזור שמתחת לטבור, ומלכות זה החיבור לאדמה, זה האזור של עצם הזנב. נתחיל קודם מהכי חומר ולאט לאט נעלה ונרים את זה למעלה.
אז אנחנו נשים ידיים בצורה של לב לפני הטבור, נפתח את הידיים אחורה תוך כדי הרמת העקבים, ונחבר את הלב הזה אחרי האגן. נחזור לאט. סגרנו לב. לפתוח לב, להרים את האגן, את העקבים, חזרה, אגן אחורה. אגן לפנים, העקבים למעלה, ידיים לאחור, עד שאני מחבר, לב מאחור, חוזר חזרה לאט. חזרנו שוב שהידיים מול הטבור, ואני פותח ידיים לצדדים, מרים עקבים, חוזר חזרה, יורד למרכז. שוב, כפות ידיים מול הרצפה, חוזר כף יד מול כף יד, יורד למטה עם העקבים, למרכז. ידיים בגובה הטבור, כפות ידיים מקבילות לרצפה, אני לוקח ידיים לצדדים, מרים עקבים, חוזר חזרה לאט. ידיים למרכז. לצדדים בגובה הטבור. אני מרים כדור אנרגיה עד גובה הטבור, הופך ידיים כלפי מטה, מרים עקבים, יורד. פותח, סוגר. עוד פעם אחת, ונוריד. ועכשיו אני לוקח ידיים משני צידי האגן, כפות ידיים כלפי הרצפה, אני דוחק בידיים למטה, מרים עקבים. חוזר חזרה. ידיים כלפי מטה, אני דוחף עם הידיים את האדמה ומניף עקבים. הדחיפה נעשית ממש מחגורת הכתפיים עד פרק כף היד. עוד פעם אחת. אני עובר הצידה
באלכסון, לצד ימין פניתי עכשיו, יד ימין אחרי הגב באלכסון, יד שמאל לפנים באלכסון, אני פורס מפה, הופך ידיים כלפי מעלה, הולך לצד שמאל בעדינות, באלכסון לצד שמאל, הופך ידיים כלפי מטה, פורס מפה, הופך ידיים כלפי מעלה. באלכסון, יד ימין אחרי הגב, יד שמאל לפנים באלכסון, פורס מפה, הופך ידיים, הגעתי באלכסון, בצד שמאל, פורס מפה, הופך ידיים, בא עם המגש הזה לצד ימין, הופך ידיים כלפי מטה, ידיים כלפי מעלה אחרי שפתחתי, ואני מסתובב עם המגש הזה לצד שמאל, פורס מפה בצד ימין, הופך ידיים, פורס מפה בצד שמאל, הופך ידיים, חוזר למרכז וסוגר. אנחנו נעמוד עכשיו עקב בצד אגודל, שרגל ימין קדימה, הרגל שמאל אחורה, ונמשיך עם הסדרה הזאת. ניקח ידיים לאחור להרים עקבים, ולהוריד. להפוך ידיים, ידיים מופנות לפנים, להרים עקבים, ולהוריד. שוב, לאחור. ידיים אחורה, חזרה. כפות ידיים מופנות לפנים, להרים עקבים, ולהוריד. ידיים לאחור, להרים עקבים. חזרה. כפות ידיים לפנים, להרים עקבים. חזרה. ידיים לאחור, להרים עקבים. חזרה. להפוך כפות ידיים, להרים עקבים. חזרה. ידיים לאחור. חזרה. להפוך כפות ידיים. חזרה. עוד פעם אחת. ידיים לאחור. ולהפוך כפות ידיים. ועכשיו נחליף בין הרגליים, רגל שמאל לפנים, עקב בצד אגודל. את אותו תרגיל נעשה שוב. ידיים לאחור, להרים עקבים. לחזור חזרה, להפוך כפות ידיים. חזרה. ידיים לאחור, להרים עקבים. חזרה, להפוך כפות ידיים. להרים עקבים ולהוריד. ידיים לאחור. חזרה. להפוך כפות ידיים. חזרה. ידיים לאחור. חזרה. להפוך כפות ידיים. חזרה. ידיים לאחור. חזרה. והפוך כפות ידיים, ופעם אחרונה ידיים לאחור, ולהפוך כפות ידיים, ונסגור רגליים בבקשה. ידיים על הטבור, כף יד על כף יד, אני מרים את ברך ימין בגובה בטן, ידיים כלפי מטה, ומחזיר חזרה ידיים וגם את הרגל, לסגור רגליים. רגל שמאל, ברך בגובה בטן, להחזיר רגל, להחזיר ידיים.
רגל ימין. בכל פעם לזכור רגליים, להתאזן, ורגל שמאל. חזרה. רגל ימין. חזרה. רגל שמאל. חזרה. רגל ימין. חזרה ורגל שמאל. ניקח את הידיים לאחור עד שהשכמות מתחברות. ורגל ימין. רגל שמאל. ועוד פעם אחת לכל רגל. רגל שמאל. ולהוריד. ידיים שוב על הטבור, סליחה. ואנחנו בועטים עכשיו עם כף רגל ימין עם העקב. עם העקב כף רגל מופנית אלינו, צמוד לבוהן של רגל שמאל. מחזיר חזרה את הרגל. רגל שמאל, אני בועט עם העקב שהיא קרובה לבוהן ימין. חזרה, שאני אומר בועט, בעיטה חזקה, אני ממש משחרר מהאגן הרבה מתח. ידיים על הבטן, רגל ימין, אני בועט חזק כלפי מטה, קרוב לבוהן של רגל שמאל, עם העקב, הגעתי לרצפה, מחזיר חזרה. רגל שמאל, בועט, סוגר חזרה. רגל ימין, חזרה. רגל שמאל, חזרה. רגל ימין, חזרה. רגל שמאל, חזרה. רגל ימין. ממש הצלפה עם העקב כלפי מטה, חזרה. רגל ימין ורגל שמאל, ולשחרר גם ידיים, לנער קצת. ידיים שוב על הטבור, עכשיו נרים את ברך ימין בגובה הבטן, או כמה שנוכל, ניישר את הרגל, ידיים למטה, להחזיר חזרה. נסגור רגליים. נרים את ברך שמאל, ואז ניישר את רגל שמאל, נסגור חזרה, נסגור רגליים. אם אתן רואות שאתן נופלות, אז ליישר רגל אבל למטה, אין צורך להתאמץ, להקשיב לגוף, לאט לאט הגוף יודע לעשות את זה יותר טוב. ברך ורגל, חזרה. להתייצב. ברך, כף רגל למעלה, להתייצב. ועוד פעם אחת לכל רגל. ולהוריד, נעמוד בעמידת שיקום שוב. עד עכשיו עשינו עבודה עם הרגליים, מותניים האזור של הנפש, נצח ימין, הוד שמאל, יסוד באזור של קו המותן, ומלכות זה למטה האזור של המפסעה של עצם הזנב. נעלה עכשיו קומה אחת למעלה. נצליב את הידיים, אני מצליב שיד ימין קדימה ויד שמאל אחורה. אני פונה לאחור עם יד שמאל, ועם מבט שלי, עם מבט ליד שמאל, מוריד את שתיהן. שמאל למטה, ימין למטה לפנים, מסתובב חזרה למרכז. עכשיו אני שוב מצליב את הידיים, שיד שמאל קדימה, ימין לאחור,
שמאל בגובה ראש קדימה, ימין בגובה ראש אחורה עם הבת שלי, ואני יורד עם ימין לאחור ושמאל לפנים, עם שתיהם קדימה. אני בא למרכז, אני מצליב שוב ידיים, ומצליב שיד ימין קדימה, שמאל אליי, אני פונה הצידה עכשיו, ועם יד ימין בגובה ראש קדימה, יד שמאל, כמו שאני מושך קשת, עם מבט לצד שמאל, יורד עם שתי ידיים לאט. ועכשיו יד שמאל, קדימה ימין, קרובה אליי, אני פונה לשמאל, ואני מושיט את שמאל קדימה, ימין מושך בקשת ופונה עם מבט ליד ימין. עברנו עכשיו לאזור של הרוח. הרוח זה החסד ימין, גבורה שמאל, ותפארת זה האמצע. זה החסד, זה הנתינה, הגבורה זה הקבלה, והאמצע זה מידת הרחמים, זה האמצע ביניהם, זה האיזון בין ימין לשמאל, הלב מרגיש נכון. ושוב, נעשה את התרגיל הזה שוב, אני מצליב את הידיים שימין רחוקה ממני, שמאל קרובה אליי, אני מפנה את כף יד ימין לפנים בגובה ראש, ושמאל לאחור בגובה ראש, מסתכל על שמאל לאחור, מוריד את שתי ידיים, יד שמאל לאחור, ימין לפנים, חוזר חזרה למרכז עם שתי ידיים, אני מחליף בין הידיים שימין קרובה אליי, שמאל רחוקה ממני, ואני עם יד שמאל מול הפנים קדימה, יד ימין לאחור מול הפנים עם הבת שלי. יורדים שתיהן למטה. בא למרכז, שוב מצליב ידיים שיד שמאל קרובה אליי, ימין רחוקה ממני, ואני פונה הצידה לצד ימין, יד ימין פתוחה לפנים ויד שמאל מול הפנים, אני מושך בקשת ומסתכל ליד שמאל, עד שכפות הידיים לצדדים, יורדים שתיהן לאט למטה. ואז אני מצליב שוב, ועכשיו ימין קרובה אליי, שמאל רחוקה ממני, אני פונה עם האגן והכתפיים לצד שמאל, ואני מושך בקשת עם יד ימין, יד שמאל פתוחה, ומפנה מבט ליד ימין, חוזר חזרה. לאט. נשימה אחת, נחזור שוב על התרגיל, ידיים בהצלבה, שמאל קרובה אליי, ימין רחוקה ממני, אני עם יד ימין לפנים בגובה הפנים, ויד שמאל לאחור בגובה הפנים, שתי ידיים הולכות, כל אחת לכיוון שלה, אני מבט ליד שמאל, מוריד את שתי ידיים למטה. בא למרכז, חוזר בהצלבה שיד ימין קרובה אליי, יד שמאל רחוקה ממני, ואני דוחק עם יד שמאל לפנים, אצבעות פרוסות, פתוחות, יד ימין לאחור עם אצבעות פתוחות, אני מסתכל לצד ימין, מוריד לאט את שתי ידיים. חוזר למרכז. שוב מצליב ידיים מול החזה, שיד שמאל קרובה אליי, ימין רחוקה ממני, אני פונה לצד ימין, ואני מושך בקשת ביד שמאל, אצבעות פתוחות, פונה עם מבט לצד שמאל, כשהגעתי מהידיים לצדדים, אני יורד לאט למטה. שוב אני מצליב מול החזה את הידיים, יד ימין קרובה אליי, שמאל רחוקה ממני, אני פונה לצד שמאל, ואני פותח את הידיים, מושך בקשת, פונה לצד ימין, ויורד לאט. נשימה אחת, נעשה את זה שוב, הצלבה של הידיים מול בית החזה, שמאל קרובה אליי, ימין רחוקה ממני, אני דוחף עם יד שמאל קדימה מול הפנים, ויד שמאל, עם יד ימין לפנים, יד שמאל לאחור,
אצבעות פתוחות, ואני יורד עם שתיהן, שמאל למטה עם הבת שלי, ימין למטה לפנים. אני בא למרכז עם האגן ועם גם יד שמאל, מצליף שוב ידיים, ימין קרובה אליי, שמאל רחוקה ממני, אני דוחף עם יד שמאל לפנים ועם יד ימין לאחור, עם הבת ליד ימין, אני יורד עם הבת ליד ימין למטה, שתי ידיים יורדות, בא למרכז, מצליף שוב ידיים, שמאל קרובה אליי, ימין רחוקה ממני, אני פונה לצד ימין, פותח אצבעות ימין ומושך בקשת. וכשאני פותח, אני מסתכל לצד שמאל, ידיים מופנות החוצה, אני יורד למטה. מצליף שוב, ימין קרובה אליי, שמאל רחוקה ממני, אני פונה לצד שמאל, מושך בקשת ופונה עם המבט לצד ימין, יורד למטה לאט. לנשום, ידיים מול הלב, אני עכשיו בונה לב שלם מלמטה למעלה, יורד עם שתי ידיים לקודקוד של הלב, הגעתי לקודקוד, אני מניף עקבים, בונה לב שלם, חוזר חזרה. אני במרכז הלב הפיזי שלי עם הידיים, ואני עכשיו בונה לב מלמעלה למטה. אני מרים עקבים, ידיים לצדדים, עד למטה, הגעתי לקודקוד. מרים את הידיים עם כדור אנרגיה מול הלב. יורד עם הידיים למטה, לקודקוד של הלב, כשאני בונה אותו מלמטה לצדדים, אני מרים עקבים, חוזר חזרה. אני מול הלב הפיזי שלי. בונה עכשיו מלמעלה למטה, מרים עקבים, יורד. חזרה. מלמטה. ירדתי למטה למרכז, מרים עקבים, חזרה. לנשום, ועכשיו מלמעלה, להרים עקבים, ידיים מול הלב, פעם אחרונה, ידיים מול הלב, אני יורד למטה לקודקוד, מרים עקבים, ידיים מול הלב, ואני מרים עקבים לצדדים, חזרה. אנחנו נעמוד בפסיעה שהרגל הקדמית כפופה אחורית נעולה, כפות הרגליים אחת מול השנייה. אני מתחיל בדרך כלל בצד ימין, אני עובד עכשיו על עד למעלה את הכל. ידיים בגובה מותן, אני פורס ידיים לצדדים. חוזר חזרה, מוריד ידיים למטה. מרים ידיים בגובה של הלב. פותח ידיים לצדדים. חוזר למרכז. מרים ידיים בגובה חגורת הכתפיים. לצדדים. חוזר חזרה למרכז. מרים ידיים לגובה המצח, גב כף היד מול המצח, לוקח ידיים לצדדים, חזרה למצח, יורד למטה. מכאן אני לוקח ידיים לצדדים, עד למעלה ויורד לאט דרך האמצע, מעל הראש, אל הראש של חגורת הכתפיים, אל בית החזה, עד למטה. עוד פעם, לא לשכוח, אחורית נעולה, קדמית כפופה, ברך לא עוברת את הבוין הקדמית,
כפות הרגליים מופנות לפנים, ידיים בגובה הטבור, אני פורס ידיים לצדדים, בגובה בטן, חוזר חזרה עם אותו כדור אנרגיה, יורד למטה. ידיים בגובה של הלב, אני פותח ידיים לצדדים, חוזר חזרה כף יד מול כף יד, ידיים למטה. מניף ידיים לגובה חגורת הכתפיים, ידיים לצדדים, אני פותח. חזרה כף יד מול כף יד למטה. מרים ידיים, גב כף היד, צמוד למצח, ידיים לצדדים. חוזר חזרה עם כדור אנרגיה מול הפנים, מול מרכז הגוף למטה. הגעתי למטה, אני פותח ידיים מלמטה, למעלה. למעלה מעל הראש, ויורד עם הכדור אנרגיה הזה דרך המרכז, דרך כל קו האמצע. נחליף בין הרגליים, שמאל לפנים, ימין לאחור, להשתדל שזה יהיה אותו אורך של פסיעה, קדמית כפופה אחורית נעולה, להשתדל שכפות הרגליים תהיינה מקבילות אחת אל השנייה. גב זקוף, ידיים בגובה בטן, אני פותח ידיים לצדדים, גובה בטן, מותן, כף יד מול כף יד, יורד למטה למרכז, ידיים למטה. מרים ידיים שוב בגובה הלב, פותח ידיים לצדדים עד שהשכמות מתחברות, בלי להתאמץ הרבה. חזרה כף יד מול כף יד, מול המרכז, יורד ידיים. ידיים בגובה חגורת הכתפיים, לצדדים, חזרה, יורד. הידיים עולות עם גב כף היד, מול המצח, ידיים לצדדים, כף יד מול כף יד דרך המרכז, יורד למטה, ומלמטה, סיבוב גדול, גב זקוף, כפות הידיים יורדות אחת מול השנייה דרך המרכז, עוד פעם אחת, ידיים מול הבטן, לצדדים, לחזור חזרה, ולהוריד. מול הלב, ידיים לצדדים, חזרה ולהוריד. מול חגורת הכתפיים, לצדדים, חזרה ולהוריד. גב כף היד, צמוד למצח, לצדדים, חזרה כף יד מול כף יד דרך המרכז, ומכאן למעלה. ולהוריד למרכז. אנחנו נעמוד עכשיו עם כפות רגליים ברוחב השטיח, זה בערך 60 סנטימטר, כפות רגליים מקבילות. כפות רגליים מקבילות. נרד עם האגן למטה, עד שנגיע עם הידיים לרצפה, והידיים מהצד למעלה. נסרוק את הגוף לאט לרדת. עד למטה. נרד עם האגן למטה, עד שכפות הידיים מגיעות לרצפה, ידיים מהצד למעלה, קצת אחורה אפילו, ידיים למטה, דרך המרכז לאט, מרפקים למטה. עוד פעם אחת, נכפוף ברכיים, נרד למטה עם הידיים עד לרצפה, ידיים מהצד, למעלה. קצת אחורה אפילו,
כף יד מול כף יד, לרדת לאט. נסגור רגליים, ידיים למעלה, יד ימין עוטפת את יד שמאל שהיא מוגרפת, ואני פונה דרך המרכז, ותודה רבה לכם.